תוכי ירוק, כתבה ריקי זקן. ראיתי היום תוכי ירוק. לקח תפוס סיני קטן כתום במקורו והתעופף לראש צמרת עץ קרוב. התיישב לו גבוה מאוד על ענף חום, וחוץ מטפוס סיני לא עניין אותו כלום. תוכי אחד שר, לא אכפת לו שקר, עם תפוס סיני הוא מאושר. תוכי ירוק לקח תפוס סיני קטן כל כך, תפוס סיני כתום ואף בלי לומר שלום. חשבתי לעצמי כמה פשוטים היו החיים אם תפוזים סינים קטנים היו עושים את כולם מאושרים. תפוז סיני כתום קטן כל כך, תוכי ירוק לקח, שמח וברח.